שלום על אחיות. מה נשמע? בסדר, איזה נחמדות. ברוך הבא. בוא שאלה על השפיים הארוכה שלנו. תודה. תודה. אנחנו דיברנו איתך אתמול, ואמרנו לך למה שאתה נפגש, כן, עזרת לנו, עזרת לי לנצח. ממש נפגש. אותי זה לא רגע שהפסדתי, אבל לא משנה. זה מאוד רגע שהרווחתי, שניצחתי, תודה רבה, עזרת לי מאוד. טוב, אנחנו עכשיו יומיים לפני המונדיאל. מה הולך להיות? תגיד לי, מה? המונדיאל הוא חגיגת הכדורגל באמת הכי גדולה בעולם. כן, ספר לנו, זה דון לא רואה את חבר שלה כבר חודשיים. במידה רבה, זה אולי אפילו חגיגה יותר גדולה מהאולימפיאדה, למרות שהאולימפיאדה כאילו היא אירוע הספורט הכי גדול בעולם. אבל באולימפיאדה, כדורגל זה משהו יצרי וגם מגיעים אוהדים. מי נוסע אחרי קופץ במות? כאילו, כמה קופץ במות יביא איתו? אבל כולם משחקים כדורגל. חוף השנהב קופץ אחד במות, יבואו איתו איזה 3 מלווים. כאן, אתה מבין, מגיע איזה מישהו מברזיל, 20,000 איש באים איתו. נכון, אז מה מחבר בעצם בין כל האנשים האלה לכדורגל? תשמעי, הכדורגל נקרא The People's Game, זאת אומרת, משחק העם, משחק ההמונים, זה המשחק הכי פשוט, הכי בסיסי. כן, זה בנות לאהבות את זה, מה כיף לראות, כל כך הרבה אנשים רוצים לך כדור. וואו, הוא מוסר לזה. נכנס לשער. מה? תשמעי, זה כיף. נבדל, אני עדיין לא יודעת מה. אני יודעת. שנים אני מנסה להבין. אני מכל, כאילו, כל כמה שנים לומדת עוד פרט, ובסופו של דבר הגעתי לשלם. הכל התחבר לנבדל. כן, עכשיו אני יודעת מה זה נבדל. עכשיו את ראית את האושר. ראיתי, הגעתי אל האושר, זהו. תגיד, בתור שדר ספורט, כבר די הרבה זמן אתה שדר. כן, לא מעט, לא מעט. איך אתה מצליח כל פעם להתלהב מגולים או ממהלכים של שחקנים? אני אספר סיפור שמדגים את זה יותר מכל, כי סיפרתי אותו המון פעמים, אני אספר אותו עוד פעם, כי אני תמיד נהנה מחדש. שידרתי לפני 6 שנים, דווקא בערוץ הילדים, אני חושב. באמת? כן, בערוץ הילדים היה טורניר שנקרא Fox Kids. Fox Kids היה ערוץ כזה, משהו, והיה שם משחק כדורגל גמר בנות. ילדות, בנות 11-12, מחדרה, מתל אביב, מוואדי ערה. ושידרתי, בחרו בי לשדר את המשחק, משחק הגמר הזה, וזו ילדה אחת מוואדי ערה נתנה גול מאיזה 15 מטר בין החיבורים, ואני צעקתי שער, כאילו זה שער של מרדונה. זה, תביני, כדורגל זה דבר שאוהבים אותו מילדות, זה לא משנה, זה לא משנה. אז אני רוצה שתסביר לי מה קורה לנבחרת הישראלית. זו שאלה מצוינת, מה קורה לה? מה קורה לה? למה אנחנו לא רואים אותה? למה לא קורה איתה שום דבר? למה היא לא נמצאת במונדיאל? למה היא לא נמצאת במונדיאל? כי הכדורגל הישראלי עדיין מג'עג'ע, והוא עדיין... עדיין, אחרי כל כך הרבה שנים הוא עדיין מג'עג'ע? מה יכול לגרום לה? כל הספורט הישראלי על הקרשים, זה לא רק... בגלל תקציבים או שזה... כי אנחנו פשוט לא מספיק... זה בגלל אטיטיות, זה בגלל גישה, זה בגלל תפיסה, בגלל סדרי עדיפויות. גם תקציבים שבאופן טבעי לא מגיעים כל כך למקומות הנכונים, גם ארגון לא נכון, גם טיפול לא נכון בילדים, גם צבא שנתקע באמצע, אבל אני לא מאמין שזה באמת מה שקובע. המון המון דברים שחוברים יחד למין פאזל כזה, שבסופו של דבר הכדורגל... גורם לנו להיות קצת בינוניים. איזה קבוצה אתה הכי אוהד? איפה? במונדיאל. במונדיאל? אין לי קבוצה במונדיאל שאני אוהד. תראה, אני שדר כדורגל רומנטי, אני אוהב כדורגל יפה, כדורגל ששוטף, כדורגל שנעים לראות אותו, כדורגל שבשבילו אנשים משלמים כסף. זה פחות משנה לך, מי העיקר מה? כמי שלא משתתף, נכון שאם ישראל הייתה במונדיאל, הייתי אומר, וואלה, נשחק חזק, נעשה זה, נעשה בוקרים, ננצח, נעשה. אנחנו לא שם, אני רוצה לראות כדורגל יפה, ולרוע המזל, דווקא בשלבים המוקדמים לא כל כך רואים משחק יפה במונדיאלים. כן, רק בשלבים המאוחרים יותר? גם אז זה די נדיר. זאת אומרת, להגיד שראינו כדורגל טוב במונדיאל, במובן הטכני של המילה, זה לא תמיד קורה. מה כולם יושבים מול הטלוויזיה במשך חודש שלם, ועושבים את כל שאר העולם? אני לא מבינה את זה. כי לכל אחד יש את הנבחרת שלו, ואחד אוהב את ההולנדי, ואחד אוהב את הגרמנים, ואחד אוהב את הברזילאי, ואחד אוהב את זה, ואז אתה יודע, זה נהיה מההופלה כזה, חברתי, וזה על הכיפק. בוא נראה קטע שלך מערוץ הספורט שאתה משדר. יורם, קשה לספור כמה גמרים שידרת, אתה עדיין מתרגש? אני מתרגש, אני משדר כדורגל של ילדות בנות 12, מה זה לא מתרגש? מה זה לא מתרגש? מתרגש. שלמה. זה בדיוק מה שדיברנו פה. נכון, זה ככה, אבל זו האמת. עכשיו יש לנו את שאלון המלאכיות, שאנחנו שואלות את כל האורחים שלנו. מה הכי חשוב לדעת עליך? שאני בן אדם שאוהב אנשים. שאוהב אנשים. כן. יפה. תמיד מבלבלים אותי עם. עמוס ארבל. באמת? כן.
עמוס ארבל הוא כתב... אני מכירה רק את יורם ארבל. עמוס ארבל הוא כתב רב שנים בערוץ הראשון, ומשום מה המון אנשים קוראים לי עמוס. באמת? אני אומר שלום, אני לא מתקן. זה נחמד מצדך. אוקיי, אני הכי אוהב לזלול. הכי אוהב לזלול? מותר להגיד דברים לא קשרים פה? מותר להגיד מה שאתה רוצה. מה שאתה אוהב? אני אוהב לזלול טפס. טפס? כן. אני בחיים לא טעמתי. באמת? אני גם לא, האמת היא שהייתי בספרד, ששם זה כזה מאוד נפוץ, אבל יש לי בעיה, אני אוכלת אוכל מאוד פשוט. הטאפס לא נכנס להמבורגר. הטאפס הכי פשוט, זה לחם עם עגבנייה מרוחה עליו. זהו, זה גם, אני צריכה את זה בפיצה. צריכה את זה בפיצה. מה הרינגטון שלך בפלאפון? אין לי. אין לך רינגטון, הרינגטון של הטלפון. ממש לא, כל פעם חשבתי שאולי הבת שלי או הבן שלי יסדרו לי, אני יודע, את המוזיקה של ליגת האלופות, או את אני אצבע את השלכת. אבל זה לא קורה.